אוקיי, יש לנו סוד קטן, כוכבות לא לראות, כאן במסע כסוף. שלוש בנות מסתובבות בעולמות, מי שבצרה מצילות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים, עד לכוכבים כולנו כאן עפים. דברים רעים אנחנו מרחיקות, אם עזרה צריך אז מגיעות. תרימו ידיים בשמיים נוגעים, עד לכוכבים כולנו כאן עפים. לפעמים בחיים אפשר להרגיש קטנים. הבעיות נראות גדולות וקשות מאוד לפתרון. גיליתי שכשזה קורה, צריך להשתמש בראש ולהמשיך לנסות. היי, קדימה, אמרו. נו, מה אתה אומר על זה להופעה ביום שישי, אמרו? איריס, תנחשי מה? טליה וקריסה עובדות על דרך לחזק את שדה הכוח המגן על הבית. אז זה אומר שיש לנו יום חופשי! נו, אז בואו נעשה משהו כיפי היום. היי בנות, רוצות משהו לנשנש? מה אלה? אמרו, איך יכולת? חבל, ממש רציתי אחד. מצטערת, אבל אלה כל התותים שהיו לי. אני יודעת מה אפשר לעשות היום. נלך לשדה ונקטוף תותים טריים. תיזהר, אמרו. אם תאכל את כל התותים בחווה, יהיה לך כאב בטן רציני יותר. מביסטו, רקסינה, מצאתם את המפלצת? התוכנית מתקדמת כמתוכנן, אדוני. מצוין. אנחנו לא נאכזב אותך, הוד מעלתך הקר, האכזר והאפל. כדאי לכם מאוד שלא. בבקשה, בנות. את רוצה אולי לבוא לקטוף איתנו תותים? או, הייתי שמחה לבוא, אבל יש לי תור למספרה ואני כבר מאחרת. האדם היחיד שאת לא רוצה לריב איתו הוא הספר שלך. את צודקת בהחלט. נתראה בעוד שעה. מה קרה, לינה? אני לא יודעת. אני מרגישה שיש משהו אפל כאן בסביבה. היי, אייריס, מה קורה? היי, ריקי. אלה חברות שלי, אוריאנה ולינה. אנחנו מוכנות לקטוף המון תותים. מצטער, אייריס, אבל אין מה לקטוף השנה. באמת? למה? הצמחים פשוט לא גדלים כמו שצריך, ואנחנו לא מבינים למה. כבר ניסינו הכל. לדשן, להוסיף מים, כלום לא עובד. וואו, זה רע. ספרי לי על זה. אם זה לא ישתנה בקרוב, המשפחה שלי אולי תצטרך למכור את החווה. הדיליון שלי. זה ריקי. חייבים לעזור. מישהו חפר כאן בור? זה מצחיק שהזכרת את זה. כן, יש בורות בכל השדה. ממש כאילו האדמה מתחפרת פנימה. משהו כאן לא בסדר, אני מרגישה את זה. בואו נשתמש בחישוב כדי לגלות עוד על הבורות. קריסטל אפריום! מלום אקסקבטו! שום דבר. ננסה עוד פעם. מלום אקסקבטו! איפה זה? אנחנו קרובים, אדוני. מאוד מאוד קרובים. אני לא רוצה קרובים!
מה שאתם מחפשים הוא חשוב מאוד! תמצאו אותו! צריך נקודת תצפית טובה יותר. את בטוחה? אה, יש לנו אורחים. הנסיכות? אז ריקי, מתי שמת לב לראשונה שהתותים לא גדלים? לפני כמה חודשים. מוזר מאוד. זה היה מיד אחרי מטר מטאורים. באמת? כן. המשפחה שלי ואני ראינו משהו שנראה כמו מטאור ענקי שנפל בשדה. אחר כך כשיצאנו לבדוק, לא היה שם כלום. זה באמת מוזר. אני צריך ללכת לעזור לאבא שלי. נדבר אחר כך? ברור, אין בעיה. אנחנו נסתובב קצת ונראה אם נוכל להבין מה קרה. קריסטל רבליוס. יש משהו מרושע שקבור ממש כאן. אני בטוחה בזה. אולי יש לזה קשר לעובדה שהתותים לא גדלים. אז שנוציא אותו? אני חושבת שזה רעיון לא טוב. אז מה שלא נפל יכול להיות קבור כאן מתחת לאדמה. תתרחקו משם! זה שייך לנו, אתן יודעות? אבל תודה שמצאתן אותו בשבילנו. תצטרכו לנסות טוב יותר מזה. ועונג רע. הוא לא מתעייף אף פעם? הוא מנסה להרחיק אותנו משם. מלום אקסקבטו! תראו! פרקסינה, את מוכרחה להפסיק. מה שלא יהיה שם הוא רשע טהור. נו, כמובן. בגלל זה אנחנו רוצים אותו. בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה גדול. או הרחתי דבר כזה. יצור, התעורר, כי פרקסינה המשרתת של גרמור מצווה עליך לקום. ציוויתי, אני הולכת להתעורר עכשיו. מהר, צריך להיפטר מהדבר הזה לפני שהוא מתעורר. אני אמשך מכאן. קריסטל! שכחתם מישהו? לינה, הכל בסדר? כן, אבל צריך לעשות משהו מהר לפני ש... מאוחר מדי, מצטערת, הוא בא איתה. מה קורה כאן? זה נשמע כאילו המקום הזה... רגע. הצמחים, הם מניבים פרי? אני בטוחה שהמפלצת או מה שזה לא היה הייתה רעילה לתותים. עכשיו כשהיא נעלמה... הצמחים מניבים פירות. אני לא יודע מה עשיתן, אבל זה עבד. אני חייב ללכת לספר לאבא שלי. לאן אתן חושבות שהתאומים הלכו עם היצור המסריח הזה? יש לי תחושה שהיצור הזה יהיה ממש כועס כשהוא יתעורר מהשינה שלו. אמרו, אנחנו צריכות כנפיים! סינה סרה, רזורקציו! למה אתם מתעכבים? תאירו את המפלצת הקסרנטית שלי! אנחנו מנסים! הדבר הזה ישן ממש ממש עמוק! הנה שם! אמרו! תוריד אותם! תטפלו בהן! תיפטרו מהמפלצת הזאת! אנחנו לא רוצות צרות! אבל אנחנו מתים על צרות! תגן על המפלצת! הוא מתעורר. אבל לא עשינו שום דבר. בדיוק. תלמד את הגיבורות האלה מהו כוח אמיתי. הוא עדף אותם כאילו הם זבובי פרווה וולטנים. אנחנו צריכות משהו חזק יותר. קריסטל רבליוס! קריסטל
של אפידיה. וואו, הדבר הזה ממש עוצמתי. צריך לקרוא לעזרה. קדימה, אמרו. את ראית את זה? הם פשוט ברחו. אז הגיע הזמן לשלוח את המפלצת לעיר, והן יצטרכו לצאת החוצה. איך אנחנו אמורות לנצח את הדבר הזה? הכישופים לא פוגעים בו. מה שאני רוצה לדעת זה למה הוא סתם מתעורר פתאום. אולי מה? אולי העובדה ששדה התותים היה כאן השפיעה על המפלצת. נראה לי שהמפלצת הזאת אלרגית לתותי שדה. אולי אם נכין שיקוי שמבוסס על תותים, נוכל להרדים אותו שוב. הרעיון מוצא חן בעיניי, אבל אין כמעט תותים שאפשר לקטוף. זה סיכון, אבל חייבים לעשות משהו כדי לעצור את היצור הזה לפני שיהרוס את סמי. לאן את הולכת? צריך לקטוף תותים בשביל השיקוי. אתן תעשו את זה. אני אנסה להאט את היצור הזה לפני שהוא יסכן מישהו. תיזהרי! וואה, כמה גדול הוא יכול להיות? כמה שיותר טוב יותר. תראה, הנה היא, סאני ביי! חייבים להרחיק אותה מהעיר. לא קל לך לרוץ, נכון, בחור גדול? קריסטל קוליידו! הקסם החלש של החסר תועלת מול המפלצת האדירה הזאת. או, כן? מה עם זה? וואו, הוא בלתי ניתן להשמדה. שום דבר לא יעצור אותנו עכשיו. את חושבת שזה יספיק לשיקוי? זה מוכרח להספיק. קדימה, בואי ננסה. קריסטל ויזלוקו. בזה אנחנו נשתמש נגד המפלצת הענקית הזאת? כן, אני יודעת שזה לא הרבה, אבל זה כל מה שיש לנו. קדימה. נסיכה, ואנחנו מבטיחים להשמיד רק חצי מהעיר האהובה שלך. כל הכבוד. תסתכל הנה, גולם גדול ומכוער. ולא לשכוח מסריח. כאילו, ממש מסריח. לא כל כך מהר. יש לך דייט עם הרגל של המפלצת. זה מה שאתה חושב. בנות, מוכנות? אייריס, הנסיכה של אפידיה. של וולטה!
של בוריאלס. למה הן תמיד מנצחות? אנחנו חייבים לעוף מכאן. אסור לתת להם לברוח עם המפלצת. מהר, תראו עליהם את כל מה שיש לנו. אני כבר מטפלת בזה. קריסטל לויטוס. לא, תעזבו אותו. את רווינה. אייריס, תנסי לפגוע במפלצת. אני אטפל בהם. קריסטל סקטוס. מגן עצבן. קריסטל רוקה. בוא נסתלק מכאן. הצלחנו! כדאי שנחזור לחווה. דודה אלן תאסוף אותנו בקרוב. ומי יודע? אולי הצמחים הניבו מספיק פירות כך שבאמת נוכל לקטוף תותים, לינה. זה יהיה אדיר! אולי תחשוב שהעולם לא לצדך. תתעורר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אתה מרגיש כמו מספר. אתה מרגיש לא בסדר. אתה מרגיש לחץ. תסתובב. יהיה חזק, תרגיש נפלא. כי אף אחד לא ידכר אותך. לעולם לא לבשר. תתעורר ותתגבר. אפשר ליפול ואחר כך להתרומם. לעולם לא לבשר. להאמין בעצמך. תעוף אותך. לעולם לא לבשר. תתעורר ותתגבר. אפשר ליפול ואחר כך להתרומם. לעולם לא לבשר. להאמין בעצמך. תעוף אותך. תחשוב שהעולם לא לצדך. תתעורר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אתה מרגיש כמו מספר. אתה מרגיש לא בסדר. אתה מרגיש לחץ. תסתובב. יהיה חזק, תרגיש נפלא. כי אף אחד לא ידכר אותך. לעולם לא לבשר. תתעורר ותתגבר. אפשר ליפול ואחר כך להתרומם. לעולם לא לבשר. להאמין בעצמך. תעוף אותך. לעולם לא לבשר. תתעורר ותתגבר. אפשר ליפול ואחר כך להתרומם. לעולם לא לבשר. להאמין בעצמך. תעוף אותך. לעולם לא לבשר. תתעורר ותתגבר.
לחשוב שהעולם לא לצדך. תתעורר. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. אתה מרגיש כמו מספר. אתה מרגיש לא בסדר. אתה מרגיש לחץ. תסתובב. יהיה חזק, תרגיש נפלא, כי אף אחד לא ידכא אותך. אומרים שאם החיים נותנים לך לימונים, תכין לימונדה. או בעצם, תמשיך לנסות עד שתבין איך לפתור את הבעיה.